החוכמה למצוא איך כן עושים, לתעדף ולהתמקד בצורכי הילדים. צריך לתכנן קדימה, ויש פה גם הזדמנות, הזדמנות נדירה לשפר את מערכת החינוך במדינת ישראל, להשקיע השקעה גם בכוח אדם וגם במשאבים וגם בדרכי הוראה שתועיל לנו בטווח הרחוק. זה הזמן לעשות את זה. אני חייב להגיד כאפידמיולוג, אני כופר בטענה הזאת שאנחנו שומעים בימים האחרונים, כאילו אם עכשיו בער אחד, אז אי אפשר לפתוח את מערכת החינוך. זאת איוולת גמורה. אי אפשר להחזיק את מערכת החינוך סגורה. אני חייב להגיד גם כאבא לשלושה ילדים, גם כאזרח מדינת ישראל, אני מתבייש. אני מתבייש בתגובה ששמענו היום של משרד החינוך שלא הכין שיעורי בית. צריך לפעול בדחיפות למציאת פתרונות לילדי ישראל. זה לא, כמו שאתה אומר כל הזמן, זה לא שחור ולבן, זה לא אפס או אחד. צריך למצוא איך כן עושים, וכאילו יש פה איזה זמן, אין זמן. הילדים שלנו בינתיים הופכים לזומבים, לזומבים מהלמידה המתמדת בזום. אנחנו צריכים לשים דגש גם על פעילות גופנית, זה חלק בלתי נפרד מהחינוך, גם על פעילות חברתית, לראות איך הפערים בין האוכלוסיות גדלים ולתת על זה דגש מיוחד, איך אנחנו מונעים את הפערים. ואני מוסיף לתוכנית גם הנושא של הפעילות הבלתי פורמלית בחוץ. אני לא מבין איך היום לא פותחים את תנועות הנוער היום לפעילות בחוץ. טיולים, זה חלק בלתי נפרד. טיולים, זה יומיים, רק יועיל לצמצום ההדבקה, כי אם הילדים נפגשים במסגרת שאנחנו שולטים עליה, זה גם מועיל להם. בריאות הציבור זה לא רפואה. בריאות הציבור זה לדאוג לאנשים, לחינוך שלהם, לרווחה שלהם, לתופעות של תחלואה נפשית, לאלימות, להתמכרות, לסמים ולעישון שאנחנו רואים עכשיו בישראל, לירידה בפעילות הגופנית של ילדי ישראל. זה בריאות הציבור, ובריאות הציבור זה להסתכל על מכלול השיקולים, לעבוד בשותפות, מה שאנחנו לא עושים כרגע מספיק במדינת ישראל, ולייצר תוכנית שנותנת ביטחון ויציבות לאוכלוסייה. זו בריאות הציבור. מי שמנסה לרדד את זה ומסתכל כל הזמן בגישה טכנית רק על הנגיף, איך הוא מדבק, מתעסק באפידמיולוגיה במובן הצר ומפספס מה זה בריאות הציבור. אז אל תקטיני את האירוע הזה לנגיף. האירוע זה אירוע של משבר רב-ממדי, וכך צריך להתייחס אליו, וזאת בריאות הציבור, זאת המשמעות של מגפה. ולצערי, אנחנו רואים בתוכניות כל הזמן שרק מסתכלים איך אנחנו מונעים הדבקה. זאת הסתכלות לא נכונה. הדרך למנוע הדבקה היא לדאוג לציבור, ואז הציבור יהיה לו אמון והוא ישתף פעולה.